בפרקים הקודמים של החממה. אנחנו אוהבים אותך. ואני אתכם. הוא יצטרף לנשרים, אילה אורבים, אלפי, ואלאלי, רשם! את יכולה להיות רגועה, ג'ודי. השם שלך לא מופיע בשום מקום. הכל כאן. אמא? מחר, סוכנות החלל הולכת לשגר את הלוויין הישראלי החדש. זאת ההזדמנות שלנו להשיג את קוד השליטה הסודי של הלוויין. תגיד, מה אתה יכול לספר לי על ג'ודי? שבשבת. אם אתם קוראים את המכתב הזה, אני כבר לא בחיים. מתנקש. הוא אמר משהו? אודי? ג'ודי? הלו? הלו? שנינו יודעים שמשהו מוזר קורה בחממה, נכון? אחרת היית בא לפה. עכשיו שנינו יחד בסיפור הזה עכשיו. אם אנחנו רוצים להבין מה קורה פה, אנחנו חייבים להתחיל לשתף פעולה. המסע שלנו מתקרב לסופו. בשנייה שהם יקבלו את כל מה שהם רוצים, נוכל סוף סוף להעיר אותך. רעידת אדמה! אני צריך ממך רעידת אדמה שתמחק כמה ימים מלאים. לא חשוב מה זה. משהו מסריח קורה פה. המקום הזה, המטאור הזה, זה הקשר בין אמא שלך לאמא של דניאל. חיה, אלאלי. חיה, אני ראיתי אותה בעיניים שלי. זה האיש שלנו. תוך 7 דקות משעת השין, האי כולו ייעלם. זה. 3, 2, 1. המפתח שלך יפתח את הקופסה. אתה זה מוזר. מה מוזר, מה? תסביר לי מה קורה פה. הלוויין, הוא כבר לא בשליטה שלנו. זה לא יכול להיות. חשבת כבר שנפטר ממני, ג'ודי. לחלץ אותנו. קדימה, קדימה. אתה תוקח אותו בטרום. הנה הוא, תחי את זה. לא פחדתי שלא תגיעי. אנחנו עומדים בהסכמים שלנו, זאב. הצוות של אלון לנקות את זה. אנחנו יקירתי חוזרים הביתה. בשמחה, יקירי. מה קורה, הכל בסדר? אתה לא תאמין לזה. זאב הצליח לברוח. מה זאת אומרת, איך? תגידו, זה לא מוזר שהשעון ממשיך לספור לאחור? הוא הפעיל את זה שוב. ארזתי את התיק, חיבקתי את ההורים. עשיתי מסיבה לכל החברים. כל החיים רציתי רק דבר אחד, והנה זה קורה ואני כל כך לבד. מול הכיתה עומד כפו מרוב אימה רוצה להם. חבלנים עדיין לא פה. זה לא קורה. חייבים להוציא את זה. לאן? זה כמו פצצת אטום. כולם לתפוס מחזה. קדימה. כולם, לך מאחורה, ניצ'אפ. קדימה. אתה יודע מה אפשר לעשות? מה? אין זמן להסביר, ואני צריך שתעזור. היי, היי, היי. מה אתם עושים? לאן הם רצים עם זה? למקום היחיד שיכול לעצור את העדף.
זמן. 50 שניות. ארבעים שניות, תפתח, הלך עליהם. לא מאמין. טוב, טוב, בוא נשאיר את זה פה. ומה? לא יודע, נתפלל פה כבר. רגע, רגע, זה נפתח. איך? לא יודע, אבל בוא. בוא, זה שם. איפה זה? בוא, זה כאן. אמא שלך שלא הייתי בונה על המחל הזה לטיסה הבאה שלה. תראי, מה מצאתי במערה. רוצה לשמור אותו? כן, תודה. אז מה, שבוע חופש, אה? הרווחנו אותו ביושר, לדעתי. לגמרי. את בטח הולכת להיות עם המשפחה שלך. יופי, אז אם משעמם לך, אז תרגישי חופשי. בטח. דינה, אני בחיים לא יכולה להודות לך על הכל. זה בסדר, לא צריך. עשי מזל שגם את נשארת פה. אני הייתי משתגעת פה שבוע לבד. יפ. ברוכה הבאה למועדון חסרות הבית. מתי, מה קורה? מי מחפש אותך? בוא נראה. CNN, ערוץ 2, ערוץ 1, גלי צהל, וזה רק בעשר דקות האחרונות. נו, ולמה את מסננת אותם? הספיק לי שידור חי אחד היום. חוץ מזה, לא בא לי להיכנס לסרט הזה שוב. לזוז? כן, מחכים לאמא שלי לחוצה להגיע הביתה. טוב, ותשמור בזמן. טוב. אני שונא פרידות. טוב, זה לא באמת פרידה. כל השבוע אלפי. אני יודע, אני פשוט מרגיש שלא הספקנו להיות ביחד. התחלנו ואז נסעת למחנה טניס, וחזרת מאופנטת, ואז כשיצאת מזה לא היה לנו זמן לנשום, וכמעט מתנו, אז מעכשיו יהיה לנו את כל הזמן בעולם. אולי תבוא איתי? אתה צריך להיות עם המשפחה שלך עכשיו. ואני עם אבא שלי. צודקת.
מדהים שעד שהגעתי לחממה, הדבר הכי מפחיד שקרה לי בחיים היה כשהארדיסק שלי נמחק בטוח ששפכתי עליו מיץ תפוזים, אה? טוב, זה חישל אותך. כן. אני אספר למישהו על כל מה שקרה לנו רק בשבוע הזה, אף אחד לא יאמין לי. אני אאמין לך. מתי. כן. אני אוהבת אותך. באמת? תשמרי על החממה, כן? אני אשתדל. מה כבר יכול לקרות פה? מתה עלייך. צריך עזרה? מה? לא יודע, עם התיק. נסתדר, כולה עד האוטו. סבבה. תשמעי, אני רק רציתי להגיד שאני ממש מאושר בשבילך. על אמא שלך והכל. זה הרבה בזכותך, יפתח. באמת. ושאני אפילו יותר מאושר אם... אם אנחנו נהיה ביחד. ואני לא רוצה ללחוץ ו... זה תמיד בא בזמן הלא נכון. אבל... אני אוהב אותך. והשנייה הראשונה שראיתי אותך, האמת. אני באמת חייבת ללכת. הנה הבת היפה שלי. סורי, פרדות וזה, אתם יודעים. זזנו. זזנו. חכו לי שנייה באוטו, אוקיי? אני כבר באה. נו, תפעילו מזגן בינתיים, 40 מעלות בחוץ. היי. היי. איך אתה? בסדר. בסדר, פחות או יותר. אמא שלך תהיה בסדר, היא חזקה. הפציעה אולי תתאושש, אבל היא הולכת לכלא להרבה שנים. מצטערת. טוב, מה את נותנת לי לבייס אותך? לכי, הם מחכים לך. מה, את לא רוצה את זה? קח את זה אתה לזכר עם הגלפגוס. אוקיי, תודה. דניאל, אני בחיים לא אשכח מה שעשית היום. ובכלל, מאז שהכל התחיל. היינו צוות לא רע. לא רע בכלל. את יודעי שלא נתתי לזה שאני מאוהב בך להפריע לנו במשימה. סליחה? אמרתי שלא נתתי לזה שאני מאוהב בך להפריע לנו במשימה. מה, את מופתעת? קצת. אוקיי. אבל זאת האמת. אני די חייבת לעוף. נו, את באה? מה יש לך? את נראית כאילו נפל עליך פסנתר. שני פסנתרים. מה? עמוס, חייה, תפתח טלוויזיה. מה קרה? מה, לא שמעת? ראש הממשלה מתפתח עכשיו בשידור חי. המעשים הנפשעים שהולכים ומתבררים ככל שהזמן חולף, נעשו בין השאר מתוך לשכתי, על ידי האדם שבידיו הפקדתי את אמוני ואת סודותיי. המעשים האלה כמעט ועלו בחייהם של אלפי אנשים חפים מפשע, וביניהם תלמידי החממה. שניים מהם היו מהירי מחשבה ואמיצים מספיק כדי לסכל את המזימה ברגע האחרון. אני, בכל המדינה, נהיה לעד אסירי תודה לשני הגיבורים הצעירים. היום, בבוקר השמח והעצוב הזה, אני מודיע על התפטרותי לאלתר מתפקידי כראש הממשלה. לא ידעתי דבר על מעלליו של ראש הלשכה, אבל האחריות היא כולה שלי. אני משוכנע שכוחות הביטחון ימצאו את הפושע הנמלט ויביאו אותו לדין. אזרחי מדינת ישראל,
אני עוזב היום את התפקיד שאהבתי בלב כבד, אבל בקומה זקופה. אני מצטער, עשיתי מה שיכולתי. זה לא היה מספיק. כן, מזל שידעתי לגבר את ההשקעה שלי, השקעה של גימור אחד נוסף. על מה אמרת? אמרתי שאחרי שהתברר מה עשית, ראש הממשלה התפטר והממשלה שלו תיפול. וזה קרה לפני כמה דקות. באמת? אוקיי. בסופו של דבר הרווחתי על זה יותר מאשר כל רעידת אדמה, פה או ביוון. יפה. יפה מאוד, אני שמח לשמוע. העסקים שלי ושלך הסתיימו, זה איזה. רק שאלה אחת, שאלה אחת. כן? מי חוץ ממך יודע עליי? חוץ ממני. ג'ודי יודעת שאתה קיים, אבל חוץ מזה לא יודעת שום דבר, ו... זהו, אף אחד לא יודע עליך. זה מה שרציתי לשמור שם. תודה על הכל, זה על הכל. ניקול. הבית שגרת בו פעם היו חולפים טוסים לבני כנף, וצעירים שהיו נוסעים לחפש את עצמם היו צולחים מהחלון אני אף. תחטוף את החיים ותאכל אותם, כי לא תמיד תוכל בם לשלוט, היה אומר כל מי שעז לעזוב את הבית שלו. בלילה קבעו האורות הקטנים וחלליות היו עפות בשמיים, והיית חושב אם כולם ישנים אז מי ישמור לך על הבית, והיית מחסיר פעימה של הדופק וחוזר מהחול עם צדפך, ואומר שראית לים את האופק ובחדר בוכה כי ראית את דידותך. בתוך הבית שגרת בו פעם גרו כל הסודות והשקרים, במחברת קטנה ציירת עולם מרוח בקרם נאורים, העץ בחלון היה שיח קוצים, וכשהתחלת למרות בסולו גיטרה שהצלחת להוציא הרסת את כל הקירות. ובלילה קבעו האורות הקטנים וחלליות היו עפות בשמיים, והיית חושב אם כולם ישנים אז מי ישמור לך על הבית, והיית מחסיר פעימה של הדופן וחוזר מהחול עם צדפך, ואומר שראית לים את האופק בוכה בחדר כי ראית את דיותך. הבית שלך, הבית שלך. שעה אני מחפש אותך. היי. הלחצת אותי, חשבתי שברחת כבר. לאן יש לי לברוח? כן, זה מה שאמרתי לעצמי. מה, רצית קצת להיות לבד? קצת. אבל בדיוק נמאס לי, ואתה באת. מזל. כן. אז מה? איפה אלונה? למה את שואלת? סתם, נראיתם די עסוקים קודם. תקשיבי, דינה, אני רציתי לומר... מתי, עזוב. הכל בסדר. מה, איך את יודעת מה אני רוצה להגיד?
אתה לא צריך להתנצל. אני הכי מפרגנת, באמת. על מה להתנצל? שאתם ביחד. אני ואלונה? אנחנו לא ביחד. לא? היא רצתה שנהיה, כאילו, חברים וזה, אבל אמרתי לה שלא מתאים. שנומת, אתה כזה נקניק, נו, תתבגר. הבחורה אומרת לך שהיא רוצה אותך, מה עוד אתה צריך? אותך. מה? אמרתי לה שאני רוצה אותך. באמת? אמרתי לה שאני מת עליה, אבל שאני אוהב אותך. מה, לא ידעת? לא. עכשיו שאת יודעת. חלודה? כן? חזרתי מהמתים ואני עדיין יותר טובה ממך. יש! תגידי, מאיפה לתוך קיבלנו את הסר התחרותיות הזה? אין לי מושג. טוב, אתם באתם לדבר או לשחק? תקשיב, אני פורשת, לא מבינה איך יש לכם כוח לזוז. טוב, יאללה. אוקיי. הליו! I think you better close it. Let me guide you.